פה כשמאחורינו ארבעה ימים של חזרות אינטנסיביות, מלאות צחוק ולמידה, עייפים אך מרוצים אחרי חוויה קסומה שלא נשכח הרבה זמן. במעמד זה ברצוננו להודות למספר אנשים שהפכו את הכנס הזה לאפשרי. ליד הנדיב, שתרמו ועזרו והיו בכל הכנס. לאיתן, ובמיוחד לרן החום ועמית גור, שטיפלו וארגנו את הכל עד הפרטים הקטנים. לקונסרבטוריון כפר סבא, שבימים האחרונים נתנו לו להשתמש במתקניו, ולמורי הסקציות. למארחים המדהימים שאירחו אותנו ודאגו לנו לכל מה שהזדקקנו. ואחרון חביב, למנצח שלנו במהלך ארבעה ימים האחרונים, פליקס. Music you gave us and make us great. We'll miss you a lot and we hope you make a nice time here with us. We hope you will come to Israel again to teach us some more of your wide musical knowledge. Thank you from the Mekubetet Orchestra. Thank you for all those who were here, even if we didn't mention them, and we hope you will come to Israel again. תודה וקונצרבטוריון.